עוול. בולטימור. בולטימור, בולטימור. במהומות כבר היום השני, אני חושב בעקבות מותו של עציר שחור, תמיד אותה, תמיד הגפרור הוא מותו של אדם שחור בהתקלות עם המשטרה. וגם הפעם, אבל על רקע זה, או בלי קשר לזה, מפרסם הניו יורק טיימס מחקר מקיף מאוד על מצבה של האוכלוסייה האפרו-אמריקאית. ביקשנו את דוקטור רודי זומר, מרצה בכיר בחוג למדעי המדינה באוניברסיטה של תל אביב, מספר לנו מעט על המחקר הזה. כן, אז המחקר הזה באמת מסתכל על המפה הדמוגרפית של האוכלוסייה השחורה, ואולי הממצא שכדאי להתחיל איתו, הממצא שהוא הכי חזק, זה העובדה שבגיל, בשנות השיא, שמגודרות בין גיל 24 לגיל 54, על כל 100 נשים שחורות שנמצאות מחוץ לכלא, יש רק 83 גברים שחורים שנמצאים מחוץ לכלא. זאת אומרת שבעצם מתוך האוכלוסייה האזרחית הפעילה... עוד פעם נחזור על זה, זאת אומרת 13% מהגברים השחורים באמריקה נמצאים ברגע זה בבית היסוד. לא, לא בדיוק, אלא בעצם זה אומר שבתוך 100 גברים... אני מציע להתחיל את הספירה האחרת. כן. קודם כל, ארצות הברית היא המדינה שבה כלואים הכי הרבה אנשים. נכון. 40% מכל הכלואים בעולם כלואים בארצות הברית. למרות שאוכלוסיית אמריקה זה בערך 5% באוכלוסיית העולם. זאת אומרת, זה בואו לחלוטין. כן, אבל אתה יודע מה, בדקתי את המספרים. יש מדינות אבסורדיות. באפגניסטן אין אסירים. אתה יודע, זה לא אומר שום דבר על רמת הציביליזציה, נאמר, אמריקאית, אבל, או במדינות הזוועתיות אחרות, אין בכלל אסירים, מפני שלא תופסים אותם, או כן, לא אבל... מתייחסים אליהם כפושעים, אתה יודע. כן, טוב, זה נכון. אבל נכון, שבאמריקה המספר הוא 700 ל-100 אלף, נדמה לי, או 740, הכי גדול בעולם. בסדר, של 2.2 מיליון אמריקאים נמצאים בכלא, זאת אומרת, אחוז אדיר. אבל העניין, איך זה מתקשר לאוכלוסייה השחורה? האופן שבו זה מתקשר לאוכלוסייה השחורה, זה שבעצם אותם גברים שחורים לא נמצאים באוכלוסייה האזרחית. חלק גדול מתוך המיליון וחצי גברים שחורים, לפי המחקר הזה, שנעדרים בעצם, חלק גדול מהם נמצאים בבית הכלא, וחלק גדול מהם בכלל אינם בין החיים, כיוון שגברים שחורים, הסיכוי שלהם למות בגיל צעיר, אם בגלל אלימות שקשורה לפשע, או בגלל כל מיני מחלות שקשורות למחלות לב, מחלות ריאות, או תחלואה כזאת או אחרת, או אפילו עניינים שקשורים ל-AIDS-HIV, הם בעצם לא נמצאים בקהילה השחורה. עכשיו, מה זה גורם? זה גורם בעצם למצב שבו יחידת היסוד ששומרת על יציבות הקהילה, שזה המשפחה, כמו שאנחנו יודעים, יחידת היסוד הזאת מתערערת, כיוון שגבר שחור יש לו הרבה יותר בחירה. הוא יכול לבחור, הוא לא חייב ליצור לא מערכת יחסים זוגית רומנטית ארוכת טווח, וגם לא תא משפחתי שיש בו ילדים. אז לדוגמה, מה שקורה זה שילדים שחורים בארצות הברית, רוב הילדים השחורים, יותר מחצי מהילדים השחורים שנולדים היום בארצות הברית, נולדים מחוץ למערכת נישואים, נולדים לאישה שאיננה נשואה בעצם. עכשיו, זה יוצר אי-יציבות בתוך המערכת, בתוך הקהילה, זה יוצר, יש לזה גם השלכות פוליטיות מאוד משמעותיות. אנחנו זוכרים דוגמה את פרגוסון, כן? בפרגוסון, אחד מהפרדוקסים היא שיש רוב מוחץ של שחורים, ובכל זאת הממשל כולו הוא ממשל לבן. למה זה בעצם קורה? אחת הסיבות לזה היא שברגע שגבר שחור נמצא לפעמים בכלא ולפעמים לא בכלא, נמצא לפעמים עם המשפחה הזאת ולפעמים עם המשפחה הזאת, אין לו מקום מגורים אחד קבוע, אין לו השקעה, הוא לא מושקע בקהילה שממנה הוא בא, הוא לא רשום לבחור אפילו במקום כזה או במקום אחר, ואז אין תרגום של הכוח האלקטורלי הפוטנציאלי לבאמת הצלחה בבחירות. עכשיו בוא נחזור שנייה לבולטימור. שם מה שקרה זה שהמשטרה עצרה צעיר שחור, אפרו-אמריקני, ולא יודעים איך, הוא הגיע לבית חולים, כנראה, יש חשד שיקו אותו בניידת או משהו כזה, בבית חולים הוא נפטר, הוא מת. כן. וזה הצית את כל המדורה. ואיך מתמודדים עם זה? טוב, איך שמתמודדים עם זה? זה בתור, בכל אופן, בשלב הקצר זה כמובן שכוחות המשטרה מנסים להרגיע את הרוחות, אבל מעניין... גם המשמר הלאומי. עכשיו זה גם המשמר הלאומי מגיע בשילוב עם כוחות פדרליים. שבוע שלם עוצר בעיר בולטימור, עיר אמריקאית ענקית, עוצר שבשעות הערב אתה לא יכול לצאת מהבית בכלל. כן, אבל באמת מעניין, זאת אומרת, מעבר לתגובה המיידית, בעצם מעניין מה השורשים של העניין הזה, ובאמת, אז קודם כל יש את אי היציבות הקהילתית, כמו שדיברנו עליה, אבל גם מעבר לזה, גברים שחורים בעצם נמצאים במצב שהם מופלים לרעה כלכלית,
כיוון שלרובם אין הכשרה, או להרבה מהם אין הכשרה שמאפשרת להם למצוא תעסוקה, הם נמצאים באופן קבוע, הם מובטלים באופן קבוע. מעבר לזה, גם כשמנסים למצוא עבודה, מחקר באוניברסיטת הרווארד מראה שכאשר הם מנסים למצוא עבודה, הסיכוי שלהם למצוא עבודה הוא מאוד נמוך, הוא עד כדי כך נמוך, שכאשר לוקחים גבר לבן שיש לו הרשאה פלילית, וגבר שחור שאין לו הרשאה פלילית, והם שולחים את קורות החיים שלהם למעסיק פוטנציאלי, הסיכוי שלהם זהה לקבל הזמנה לעבודה. זאת אומרת, להיות גבר שחור היום, בלי עבר פלילי, משתווה בעצם להיות בעל עבר פלילי בניסיון קבלה לעבודה. תודה רבה. אני מודה לשלושתכם, מיד נשוב. תודה רבה.